ניסים לא מחזירים אנשים בתשובה. רבותיי, מי שרוצה לחזור בתשובה מניסים, מסתכל על השמש, יראה נס. מסתכל על העץ, יראה נס. מסתכל על ג'וק, יראה נס. מסתכל על נמלה, יראה נס. מסתכל על פרפר, יראה נס. מסתכל על נשר הדואה בשמיים, יראה נס. מסתכל על העיניים שלך הרואות, על המצלמה המטורפת הזאת שיש לך פה, שאתה נכנס לחדר חשוך, אתה פתאום לא רואה כלום, ולאט לאט, רבותיי, הצמצמים של העיניים שלך מתרגלים לחושך, והם פתאום רואים. יש לך מערכות שאין דברים כאלה בעולם, שהכל כל כך מדויק. אני צריך ניסים. איזה ניסים צריך בעולם? תגידו לי את זה. איזה ניסים? לראות את הים, רבותיי, זה לא נס. שני שליש מהעולם מים. בעולם הזה, הכדור הזה מסתובב במהירות של 1,800 קילומטר לשעה. תגיד לי איך הכל לא נשטף. אתה צריך עוד ניסים. מה צריך? תגידו לי אתם. מה צריך? תגידו לי אתם. הפלא של הגוף שלנו על כל מערכת ההגנה הפנימית שיש לנו בתוך הגוף שלנו, מערכת החיסונית שלנו. רבותיי, הגוף שלנו מחוסן לכל דבר, תדעו לכם. רק מה? הוא צריך את ה... אנשים אומרים, אני עושה חיסון לשפעת. מה זה חיסון? חיסון טטנוס, מה זה חיסון? מכניסים את אותו חיידק, את אותו דבר לתוך הגוף במינון נמוך, שהגוף יפתח נוגדנים, ואז וואלה, הגוף יש לו בפנים צבא, צבא, רבותיי, הכדוריות הלבנות יוצאים למתקפה. זה מטורף. מי ברא אלה? ריבונו של עולם, מי צריך ניסים? מי שרוצה לראות בורא יראה. מי שלא רוצה לראות, רבותיי, עיני עינק הוא יעמוד, ויגיד לך לא נכון.